עוד העכברים השוהגים מירושלים מונעים ממני שינה ומענים אותי עם שבבה סוסיתא שהם שמו לי בראש בניתוח מוח בכפייה בשנת 2016 מאז הם מענים אותי 24 שעות שבע ימים בשבוע בהנאה רבה יימח שמם לא מחסירים אף רגע מענים אותי שש וחצי שנים 24 שעות הפליצות בנפליצות האלה להנאתם עושים לי זמזומים במוח, דקירות בגוף שאני יושב גם כן, יש לי זמזום בתוך המוח, ואין לי שינה עמוקה. ככה עוצמתי עד שהזמזום הזה מהיר אותי. אני לא מתעורר לבד, פעם אחרי פעם, והם מאפשרים לי לישון איזה שלוש שעות בקושי החזירים האלה, ובמשך השלוש שעות האלה הם גם עושים לי זמזום עוצמתי בתוך המוח. שאני לא חולם אף חלום. אלו הם מחללי צלמו של האדם, העכברים השואגים, אין עליהם אורא. הם מרגישים שהם איזה שריף, שריף בעיירה החזירים האלה, מבצעים מטוחי מוח בכפייה בחסרי ישע, איבדו את צלם האנוש החזירים בני חזירות האלה, הם עושים עליי גם ניסויים במחשב, שאני צופה בפורנו הפליצות האלה, הסוטי מין, מציצים לי ועושים עליי ניסויים, מה, מה מגרה אותי, מה לא חזירים בני חזירות מטומטמים, יימח שמם ושם זכרם, חלאות תמין האנושי, הם עולים ממני עכשיו לישון. הם אפשרו לי לישון שלוש שעות, שעשו לי בהם זמזום בתוך המוח, כל הלילה הם לא אפשרו לי לישון, עשו לי זמזום עוצמתי בתוך המוח, משעה תשע אני מנסה לישון עד שעה שש בבוקר, אם לא, לא אפשרו לי, הם זמזום עוצמתי בתוך המוח, אחרי זה אפשרו לי לישון שלוש שעות, אותי עם זמזום עוצמתי בתוך המוח. אני עכשיו רוצה לישון עד שאני יכול לישון שש שעות שש שעות ומונעים ממני שינה החזירים הפליצות האלה עושים לי זמזום בתוך המח עוצמתי שאני לא יכול להירדם וככה הם מעניינים אותי להנאתם יום אחרי יום הקקות בני קקות החילות המין האנושי האלה הם נהנים ואוהבים להשפיל אנשים לענות אנשים ולהתעלל באנשים החזירים האלה בחסרי ישע שחסר ישע זה מי שאין מי שיעזור לו. והחיות אדם המטונפים מירושלים מענים ומתעללים בחסרי ישע במשך שנים. במקרה שלי שש וחצי שנים כבר החזירים האלה מענים אותי. יימח שמם ושם זכרם כאשר עשה כן יעשה לו.